גם בלימוד היומי באמונה הם לא עושים את כל הספר, הם עושים פרקים עיקריים. לא, אני גם... פעם שעה דיברנו על השירים, אתם זוכרים? כל סוגי השירים. ללמוד ללמוד מהר"ן. פרק כמה דראש השנה, לא תדחה תמוד ב'. דווקא. ובא בעקבות, מה הקשר מהצומות? הרי נתחיל תענית. אתם כתוב על שישה חודשים השלוחים יוצאים. הגמרא מביאה שם יוצאים על תל... כל החגים והמועדים שלו. זה מה שואלת, לפקולם היא התמוז והטבת, מזה מתחיל הדיון. של למה לא מונים? כי זה רשות וזה רצון מתנים. אז בעקבות זה הגמרא מדברת על כל החדשים. פרק כמה דראש שנה. אמר רבי שמעון בן עזר, דל דברים היה רבי עקיבא דורש כמותו. דורש ואין אני דורש כמותו. וזה אחד מהם. כתוב הרי צום הרביעי וצום החמישי, וצום השביעי וצום העשירי, יהיו לששון לשכר מועדים טובים. שימו לב את הסדר. רביעי, חמישי, שביעי, עשירי. מה אתם אומרים ישר? למה הסדר הזה? לפי החודשים. מונים מניסן, כן. לא יודעת, כנראה איזה בעיה יש בו. מונים מניסן, רביעי, חמישי, שביעי, עשירי. בסדר. צום הרביעי זה ט' בתמוז שבו הופקי העיר, שנאמר בחודש הרביעי בתשעה לחודש. ויחזק הרעב בעיר. בתניא בראשונה בט' לחודש, ובשנייה בי"ז לחודש. זה כבר תוספות דן הזה, אז גם אנחנו צריכים בי"ז, אז בגלל ש... בית שני חמיר לנו יותר. תירוץ אחד, קלקול חשבונות היה שם. באמת זה היה בי"ז, חשבו זה בט'. תירוץ שני, באמת זה היה בתשעה. אבל היה קלקול, אבל בית שני, אנחנו סובלים יותר מגלל שאנחנו בלד עכשיו. יש חינוך מאוד חשוב, מאוד חשוב, בשין א', מנחת חינוך. והוא מראה שכל הצומות דרבנן, התאריך שלהם בעייתי. כולם. ואז הוא מחדש חידוש מאוד גדול, וזה נמצא להלוך, והשתמשו בזה גם בדורות האחרונים, עם העצמאות, גם הרשבץ כך הולך. שמואל בן צמח, הוא אומר, שצומות מדרבנן נקבעים... החודש נקבע כיום, מספיק יום אחד בחודש. זאת אומרת, אני יכול לקבוע י' ז' על ט'. ולכן כתוב צום הרביעי וצום החמישי. בית דברים דאורייתא, זה יום יום, זה לכן הולכים קידוש החודש, ממש על, על יום מדויק. אבל לצום מדרבנן, כל הצום יש לו אווירה אחת, משיחס אדר, משיחס אב. לכן, יש סיבה. לכן רבי יוחנן אומר, אילו אני הייתי שם, הייתי קובע אותו בעשירי, שרובו שלך נשרף בעשירי, מה זה היית קובע? לדברי קבלה לא. דברי קבלה, מספיק לקבוע יום לזכר, בחודש הזה אפילו לזכר הזה. ולכן, ככה הוא מתרץ את כל הדברים. ממש, כמעט על כל צום יש בעיה. צום גדליהו היה במקור בראש שנה, רק נדחה. אז עתיד לבוא לעתיד לבוא למה צום הרביעי וצום החמישי. וכי זה יהיה מתואים, זה יהיה בראש שונה. ה' ו-ה' ו-ת' ו-ת' כנראה, מה זה? האם זה י' או ה'? יזם את המוזר, היו תשעה, תשעה באב גם כן, תשעי ועשירי, כל אחד יש בעיה. אז בטט בחודש שנייה בי"ז לחודש, המאי קרעי לרביעי, רביעי לחודשי, כניסת החודשי. צום החמישי זה תשעה באב, שמו נשרף בית אלוקינו. המאי קרעי לחמישי, חמישי לחודשי. צום השביעי זה ג' בתשרי, שמו נהרג גדליה בן חלקיה, המאי קרעי לשביעי, שביעי לחודשי. צום העשירי זה עשרה בטבת, שבו שמח מלך בבל על ירושלים, תחילת המצור, שמר ויהי דבר השם, המאי קרעי לעשירי, עשרה לחודשי. ולא היה ראוי לכתוב ראשון מבחינת הסדר הכרונולוגי, הרי הוא קדם לפני כן, אפילו שלוש שנים זה היה. זה היה שלוש שנים לפני כן. לא רק תאריך מוקדם, זה היה גם מבחינה כרונולוגית. שמח מלך חבר. ולמה נכתב כאן? כדי להסדיר החודשים כתקנם. זאת אומרת, הזמן הכרונולוגי של החודשים גובר על, על הזמן של האירועים. ואני איני אומר כן. זה רבי עקיבא, אני לא דורש אותו, רבי שמעון. ולצום העשירי זה ה' בטבת. שהוא היה אחרי צום גדליה, שבו באה שמואל לגולה. שהובקה העיר, שנאמר, לא היא בשתי עשרה שנה בעשירי לחודש, בעי לחודש. זה לא עשרה בטבת שלנו. מה? זה לא עשרה בטבת שלנו. לא, ה' בטבת שבאה שמואל לגולה. זהו, שאחרי, כאילו, אחרי כל ה... שאחרי הכל. ונראים דברי מדבריו, שאני אומר על ראשון ראשון, על אחרון אחרון כרונולוגית, אומר על אחרון ראשון, על ראשון אחרון, נקודה. ועוד שאני מונה לסדר פורעניות, סדר אסונות, ולסדר חודשים. והוא מונה רק לסדר חודשים מדבר. טיפה קצת נדון רק בשני הדברים, רלוונטי קודם כל הטבת. א', למה בכלל ראוי להזכיר את תחילת המצור? למה זה קורה בשביל? זה כלום. לא, זה סמל כזה. והתשובה היא...
זה בדיוק הסיפור. יהודים, עולם, בעל נטייה של ללמוד מהן היסטוריה, ואנחנו מאמינים שאפשר ללמוד מן ההיסטוריה. כלומר, אתה יכול, אבל תקדים היסטוריה, אני אומר לך, אופי אומות, אופי זה. רוצים לומר לך, תשים לב לצעדים הראשונים, הסכם מינכן, איראן. זה לא בא ביום אחד, פתאום התחיל המצור. היה שם לפני, עוד אפשר היה לעשות, לחזור את שבא. גם פוליטית וגם רוחנית. אז, כן, כולם יודעים. היטלר ניסה, לא היה, רוצה לראות את התגובה של המערב. סודטים, צ'כיה, צ'מברלין זה. אז עוד אפשר. אנחנו צמים כדי לזכור לדורות את ה... שאפשר למנוע דברים, הרבה לפני כן. שמעתי בי... זה אומרים הרבה פרשנים, רבנים. עכשיו, לפי זה מובן המרמקים את זה בסוף. מתי אתה יודע שזה התחיל? רק... כשזה היה בזמן, אף אחד לא ידע את זה, נכון? רק אחרי שערו את כל הזה, ראית, עכשיו אני מבין למה זה היה... כשהגיע השמועה לגולה, שכל החורבן, אז אני מבין עכשיו שאז זה התחיל, ואז זה מאוחר. אבל זה מאוחר. בשעת האירוע אתה לא ידע. אני לא מרגיש בזה בעצם. לא מרגיש, אתה לא ראית, אף אחד לא שם על זה. עזב אותך מה זה. נעשה התנתקות, רק אחרי שחטפת פגזים וזה אומר, אתה מבין מה שאמרתי לך? לכן זה מופיע מאוחר, אבל באמת כמו מטר. השאלה הגדולה היא, אז דווקא, אז זה הסבר דווקא נורמלי, זאת אומרת, אני מונה לסדר, לסדר הכרונולוגי. על זה שאומר שרק יום שמועה, שעשינו יום שמועה כיום אבל. אז קודם כל נעשה, קודם כל, כן? מה האסונות? זה התחלת החורבן העיר אנחנו מבינים, המקדש אנחנו מבינים. גם את צום גדליה אנחנו מבינים, זה שארית הפלאה, זה הגלות האמיתית, לא גלות של אבנים, לגלות של העם. עוד נשאר השארית הפליטה, וזה היה אחרוני שארית הפליטה. אבל מה זה היום שמועה שהגיעה לגולה? נפל עם הסימון כאילו, זה רק אז נפל הסימון. הרבה יותר פשוט, זה בדיוק, צריך להכיר הלכות תבלות, נכון? מת, תמיד. אבל מתי אתה מתאבל? אתה עכשיו שומע את זה, נכון? זה לא בגלל שזה על האירוע, ככה, זה הלוכה, תמיד. כאן זה עוצמת האירוע. אבל כאן זה דמיחתי פשוט, תמיד. כמו שאני יודע, מת לך דוד בברזיל, ומגיע לך זה, עשו יום שמוע, כי יום זה קורה, ויושבים. כי אז זה לגבינו, זה המשמעות שעכשיו אני קלטתי את זה. זאת אומרת, אם תרצו לעשות בזה גם עניין, הכל הזה, שיש מי שמתאבל, תמיד, יש מי שזוכר, יש מי שלגביו זה, הוא, איך נקרא, מה זה היבל? מרירות, הצער, הלימודי כך. זאת אומרת, יש אירוע, ויש כיצד הוא מתקבל. אבל בהלוכה, זה הרי, זה היסוד ההלכתי הפשוט. עשינו יום שמועה כיום פטירה. יש אדם נפטר, אבל כשאני מתאבל על זה, אבל, בקיצור. אז הוא עושה את זה, אבל בכל אופן, לכל אחד יש את הצדדים שלו. אז זה הגמרא. אומרת הגמרא, ולדעת רבי עקיבא, דקאי מלנו כבתי, היינו דעת לתשומת הצום אחד שבא עיר ויעצור, ולא היו יכולים לצאת מן העיר. זה העניין הראשון. הצום השני שנמקשו אותי העיר, וניתנה ביד הלוחמים עליה. השלישים שחיבו את העיר במקדש, אחרי שניתנה בידיהם, הרביעי הריגת האנשים הגדולים הצדיקים. וכיבה, הנה, אז הוא מתחיל להגיד, לא כמו, בדיוק איזו צורה עמוקה שאמרנו, אלא בואו נראה, כל אחד מה צמצם, איזה צמצום של החיים היה. הראשון, הגבלת, זה, אי אפשר לצאת מהעיר, זהו. התחלה, בלי עכשיו זה התחילה, זה עצמו צער גדול, נכון? תחום מושב. השני, העיר כבר הופקעה, וניתנה ביד אוכלים, קיצור, וככה היא חתלו עם לך מנגד. הרבה כבר איזה חורבן העיר במקדש, והרבה הגיעה רגעת הצדיקים הגדולים. קיצור, ארבע צומות, צמצום, עיר, חורבן וצדיקים. ולפיכך, כאשר אמרנו, כי הזמן היוצא מן עכשיו מתחיל את המערה, את המרליות שלו. ורק כאשר אמרנו כי הזמן היוצא מן השיווי ומתנגד לישראל, לכך ביום מתלבט בו שמח ונבבל, כי החודש הזה יוצא מן השיווי בקרירות, כמו החודש תמוז יוצא מן השיווי בחמימות. הרי שני זמנים היוצאים מן השיווי שבו היה גובר האויב, ומתנגדים לזמן השיווי, שבהם מעלת ישראל ושלמות העם.
כך שמח מלך בבל על ירושלים ללחם עליו העשירי של חודש העשירי, שיוצא מן השיעורי כמו חודש הרביעי. אנחנו היה שולט לגמרי, אני חודש הרביעי והחמישי, קיום מיוחד להיות שולט המתנגד לגמרי. מה זה יוצא מן השיעורי? מה הקשר? אני אגיד לכם, זה יהיה עוד יותר פלא. ישנם ארבע נקודות מפנה וסיבוב עונות השנה, בסיבוב הארץ את השמש. שני ימי השוויון, האביבי והסתווי. מגדים, קצר וארוך. וספטמבר, זה נקרא תקופת ניסן ותקופת תשרי. ישנם שני תקופות שיוצאים מן השיווי, שהם אינם שווים. זה היום הארוך ביותר, שזה נקרא תקופת תמוז, והיום הקצר ביותר, 25 בדצמבר, זה נקרא תקופת טבת. אז טבת ותמוז הם אמרת, הם תמוז ותמת, אמרת העונה הקרה ותמוז העונה החמה, שזה יציאה מן השיווי. מה הקשר בין יציאה מן השיווי לחורבן, למצור וחורבן? מה אתם אומרים? עכשיו זה צריך להיכנס לראש של המהר"ל. זה מהר"ל. זה מהר"ל. ברור, אם ציינו תמוז ותמת, מה זה אומר? מה? קודם כל, מי זה השיווי? מי זה השיווי? מי זה השיווי בנמשל? מה? בנמשל זה הבית שעומד. או עוד יותר. עם ישראל בארצו. עם ישראל, למה הוא שיווי? מאוזן, שפוי, כולל את הכל תמיד. שווה, זה נקרא בריא וחזק וחכם. שווה הכל. שווה זה היסוד, מה שנקרא, ממוצע נורמלי, הטוב, השלם, כן? לא קיצוני, שוגע, גבוה מדי, קצר מדי, נורמלי, שווה, שווה, שווה הכוונה, הייתי אומר, כולל את הכל, יש בו את הכל, נורמלי, קיצר, איך נקרא, לא בעלמום, אני יודע מה, שווה, ממוצע, לא גבוה ולא צר. אז עם ישראל הוא שווה. תגיד עכשיו משפט, שהאסונות קרו בתמוז וטבת. תגיד עכשיו את המשפט של הנמשל. האסונות קרו דווקא במצב שישראל לא היו... היו קיצוניים בשני הצדדים, כאילו. לא היו במצב של שוויון. עזוב את ישראל. ישראל זה השוויון. עכשיו, מה זה הזמנים האלה? מה זה שני הזמנים האלה? יש במשהו אנטיתזה לשוויון. עזוב לישראל, תמיד. עכשיו אתה עכשיו מדבר, תמיד, אתה צריך להתנתק כל הזמן עכשיו מהזה. אוקיי. ישנם שני זמנים גרועים, זה כמו דוגמה. עזבו כרגע עכשיו בכלל את הצומות, נכון? לילה זה סכנה, נכון? אתה לא רואה בורות, אתה לא רואה איזה לילה. או שפגזים זה סכנה, נכון? שני הדברים האלה, שמה קוראים אסונות. למה? למה קוראים שני אסונות בתמוז וטבת? הם מייצגים את האי-נורמליות, את הטירוף, את זה שרוצה לעקור את הדברים הנורמליים, אתה מבין? אתה מבין? תלך רחוק, כל הזמן אתה צריך, איך נקרא, לעזוב את המציאות הטבעית, ואז אתה יכול לחזור אליה. אתה צריך, זה כמו שהם מלמדים אותך להשתמש במתמטיקה, במושגים. עכשיו אחד, עזוב בקבוק ועזוב שולחן, אחד ועוד אחד, מובן? תחשוב על המבנים התיאוריים של המתמטיקה, ואחרי זה תחזור את זה, אחרי זה תראה מה זה אחד. וקודם כל תבין, אנחנו עפים וצוללים או זה מתרומים לגובה המושגים. אז מה זה תמוז וטבת? חוסר שוויון זה הטירוף שיש בשתי... אנטיתזה של החיים, של הנורמליות. אנטיתזה. ארוך, קצר, יוצא מן השיווי. לא נורמלי. במצבים לא נורמליים, בקיצוניים. אז בוא נגיד עכשיו, בוא ניקח את זה וככה, נתפייט. מה זה הטבת, מה זה? תקופת החורף, מה זה נקרא? תגיד עכשיו, אומרים לך, מה זה הלא נורמלי של טבת? החושך, הקור, הגלות, הצרות, הצער, כל מה שמסמל חושך. מה זה האנטיתזה של החום? של הקור, זה החום. כן, מה זה האנטיתזה של התמוז? תגיד עכשיו. הקור. לא, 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 במה הוא מייצג, איזה סכנות? חום, אש. גאווה. תגיד הכל, גאווה, אש, קנאה, גיהנום, אתה מבין? שני דברים, אלה. במילא, ולכן כתוב צום ערבים, מה אכפת לך מתי הוא בא? זה לא מתי הוא בא. אני רוצה לך, איזה שני חולרות אלה? זה שני זמנים שהם מסוכנים, זה כמו, בשביל נכנס טבת, ירעד כל אדם,
כי זה בא, ולכן הוא בא לחודש, החודש העשירי, זה חודש שיש התאמה מיוחדת בין מה שקרה לישראל לבין החודש הזה. זה יכול לקרות. מתי בני ישראל יוצאים מצרים? בלי בשוויון. באביב. בקשר, מוציא. השם זורחת. המעיינות זורמים, אתה מבין? כשאני רוצה להראות שעם ישראל, כך הוא ילמד, אני אגיד את זה. זה יתאים למה. מתי אני יוצא? שהמעיינות זורמים, השלמים של... לא קר ולא חם. מוציא עשירים בכושרות, בזמן הכי קשר להוצאה. והורס עשירים, ודן אותם בתמוז וטבת. שני ימי היציאה מן הסדר. תמוז וטבת. מה נשאר לנו? הכל בסדר, נכון? נשאר לנו בהם גדליה ו... ותשע באב, נכון? אז תמוז וטבת, דווקא הצומים הזניחים האלה הם הכי טובים. אז בואו נראה, אז נחזור. וכך ביום וטבת בשמחנו, כי החודש יוצא מן השיווי בקריאות. זה המציאות הפיזית שלו, אבל גמרנו, עכשיו הוא הופך למושג. אתן לכם דוגמה הכי בולטת שזה. וכשאני רואה אתכם מחייכים וזוכרים, אני רואה שמה שקלטתם. עם ישראל, הגאולה תבוא במצב שהעם ישראל יהיה אני ורוכב על חמור. אסביר אמר על מה זה חמור, יש המון דברים על זה חמור, כן? לפי הרב קוק, זה קדוש בבחורה, זה... אתה יודע מה זה חמור? זו הפשיטות המוחלטת, אני אסביר בעברית. יש כל מיני סימני, שני סימני תומה. אחד חיצוני ואחד פנימי. חמור יש, אין, הוא לא מעלה גרה ולא מפריס פרסה. גמל הוא חצי חצי, חזיר זה חצי חצי. חמור הוא חומרי לגמרי. למה? מה? יש לו פרסה, לא שעושה השסה. מי? חמור. לא משנה, אבל זה תמר, חיצוני. חיצוני פנימי. לא פרסה ולא שסה, מה? לא פרסות, מה? לא, לא פפריס פרסה. שתי פרסה. גילית שאתה לא יודע מה זה פפריס פרסה. מי יודע? שתי אצבעות. זה שעושה השזר. נכון, זה מקדים. נכון שלא ידעת? לא ידעתי. יש פרסה. קדימה. הפרסה היא מחולקת לשניים, זה נקרא מפריס פרסה. לא הכוונה, יש לו פרסה, אלא הפרסה של הפרוסה. קיצר, שתי, הוא חלוק לשתי אצבעות. היית פעם, אי, כבש. זה מקדים ומאחורנית. נראה שאני חושב קודם זה. קיצור. כמובן, יש חטח מאחורה ומקדימה. כי יכול להיות חטר מקדימה ומאחורה סגור. יכול להיות חטר, כמובן, גם מקדימה ומאחורה. בקיצור, כאילו שתי אצבעות. אז הוא מפריס פרסה, הוא מפריס פרסה, הכוונה, זה לא, יש לו פרסה. לפרסתו פרוסה. ושסועתו שסועה. בכל אופן, אז החמור לא מפריס פרסה ולא מעלה גירה. מה יותר טוב? גמל, שפן וחזיר או חמור? חמור. למה? כי הוא לא מתיימר לומר שהוא טוב באחד הסימנים. טוב, מה יש בו? איזה איכות חיובית יש בו? פשטות כאילו, כאילו זה... יותר, מה שאתה תגיד מילה... אמיתי. הוא אומר פשוט, מה? אמיתי. שלם. למרות שהוא שלם בתומה, אבל יש בו שלמות, אמין? כן. עזוב אותי כשאר לאיזה מחובר, אתה אמין? הוא ישר, הוא שלם. זה אחד כזה, אתה אמין? אם הוא רשע, זה לא צם ביום כיפר, אבל כשהוא יחזור בתשובה, חבל על הזמן, אבל? אנחנו לוקחים את היסוד של השלמות מהחמור. לא את יסוד הגנאי הזה, וצריך להתנתק כל הזמן, אתה אמין? עזוב את הזה. ממש כמו מתמטיקה, אתה לקחת את הערך המופשט. אז החמור הוא שלם. גם הסוס אותו... מה? גם הסוס... פי וליבו שווים, מה? אבל גם הסוס אותו דבר. כן, כן, בסדר, אבל אתה אומר לו חמור. גם הסוס על חמור. גם קוראים לו חמור, הוא חומרי לגמרי. אם אתה רוצה מה ההבדל בחמור... רוצה כבר לדעת, זה שיעור, מה ההבדל בחמור לסוס? מה ההבדל בחמור לסוס? תנ"ך, תנ"ך, אני מדבר תנ"ך, רק תנ"ך, רק תורה. זה ההבדל בין סוסית אל מרצדס. סוס כבר עם גאווה, אתה מבין? לכן סוס, סוסים, סוסים. חמור זה באמת מסע, אתה מבין? הוא רק להעביר מקום למקום. פשוט, הוא גם משלם, אבל הוא מרגיש את השליחות. להעביר שלך כזאת עשר החמורים במסעות אמת, כולנו חמורים, אנחנו הולכים להעביר את השליחות. סוס זה צהר, בקיצר, זה... לכן, את האתונות, בפרק ת' יש שם את כל היסודות שהוא ראוי למלכות. גם אתונות, גם לא מבין בכסף, גם לא מסתכל נשים.
קיצר לא הרבה לנשים, הרבה לשזה. סוס זה האגר, זה הסמל סטטוס. לכן, מי שהולך לקיים מצווה, שרבינו על החמור, איך נקרא, אברהם אבינו על החמור. אבל גם הוא נקרא חומר, הוא נדבר גם על החומר. אפילו המילה חמור חומר. פשוט, שלם, שלם, שלם. מה בתומה, אבל הוא שלם. כמו שהרב קודם, ברות, הרשעים בעלי הפרינציפים, המומרים להכעיס ולא לטבון, הם גדולים עולם בתור, אלה רציניים. נכון, כי הם שלמים עצמם, לא... גדולים. נכון. איך הרב צודה אומר? צדיק גמור או רשע גמור? צדיק בינוני או רשע בינוני? רשע גמור, זה נקרא, איתו אפשר לעבוד. זה, ברוך השם, מה? הוא אמיתי עם עצמו, כן. כן? ממש אמיתי, אתה אומר. לא, פוסח. רק בדיוק ככה. צריך להתנתק כל הזמן, מה? רשע, לא, שלם. אז גם פה, הוא יוצא מן השיווי, התנגדים לשיווי. לכן, אלה ימים מסוכנים, כי הם ימים של, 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 זמן, נחה, זמן גרוע, זמן סכנה, שם קוראים מהסעלות. לכן, בעשירי חצה מרבה ולוודאי שבשרי שמח מרבה. בוודאי שמה? בוודאי ששמח מלוך הבל, בעשירי. אתה רוצה להראות תמיד שיש התאמה בין הזמן הזה, אם זה מצוין בתנ"ך, סימן שזה זמן של סכנה. זה השיבור. בתמוז וב... תמוז ובתמוז. עכשיו חסר לנו גם... תשע מאב וזה. תשע מאב. אבל, הנה. ולכן סמך בבל ירושלים לכם עליה. בעשירי של חודש העשירי, שהוא יוצא מן השיווי, כמו חודש הרביעי. אך לא היה שולט לגמרי עד חודש הרביעי והחמישי. כי הוא יום מיוחד להיות שולט המתנגד לגמרי. ירושלים זחמה בגבורתה ותוקפה. ולא כניוד בטבת, אף על כף שהוא גם כן קצה, אין שם תגבורת אל החמה. הבנתם את זה? הרי אנחנו מדברים על עונות החמה, נכון? אז מתחיל, אז המינימום של החמה, נכון? מתי החמה בתוקפה? זאת אומרת, אם זה אסון, אז מתי הקצה הכי גרוע? דווקא בעת תמוז, כי זה אז החמה, נכון? ולכן אז, אז זה חורבן בא. אז, ולכן, בקצה הזה שנה טועה ביותר, הוא שרפת בית אלוקינו. לא רמתי. אנחנו מדברים רק על החמה, אין קרירות, מה זה קרירות? אין חמה, נכון? החמה היא מינימלית. לכן מתחיל אסון קטן. מתי בא אסון לידי ביטוי? מתי שהחמה בתוקפה. כי אנחנו אומרים, עונות החמה, נכון? נכון, אבל אמרנו שהחמה בתוקפה היא תמוז, לא בעב. טוב, אני לא יודע דבר מה, קודם כל בעין תמוז, אבל זה מגיע לטובה בתמוז. הוא ככה הבליע את אב, הוא הבליע את אב, ולכן בקצה הזה שולט, שולט זה. והוא שרד בדוקנו. אבל הוא מקודם אמר, כן, אז מה אתם אומרים על תמוז ואב? עכשיו תזיח לכם אחי, למה הוא מכניס תמוז ואב ביחד? ולא רשע בו אלה שכנה. כן, זהו, זה סמוך כבר, מה זה משנה? לא יודע איך. אחי, זה קיצוני או לא? זה יד הקיצוני. זה ההמשך שלו, כן. כן, זה אחד הדבר. ההמשך שלו, זה עדיין לא שווה, אבל גם אב לא שווה. אבל העם מתחיל להשתמע. מתי היום הקצר ביותר, בכסלו או בטבת? כסלו. אז למה קורא לזה טבת? זה תקופה טבת. שזה? לפי הלועזי כאילו. זהו, בדצמבר בעצם. זה בכלל לא זה, אתה מבין? זה כסלו טבת. זה תקופה. לא תקופה. כאילו... יכול ליפול ככה, יכול ככה, זה תלוי. זה לועזי כאילו. אני מחפש להגיד בתאריך עברי, תאריך לועזי. אתה הבנת את זה ברוך. הלועזי כאילו קבע אותו דבר, כל פעם הלועזי. את השירים של הגשש לזה, נו. הבנת? אני רוצה לתאר במילים עבריות לועזי, אז מה אני מרגיש לב טבת, אמין? אתה מוזר, כי אני רוצה לדבר יוני, יולי. זה לא זה ולא זה. מתי היום הכי קצר בשנה? 25 בדצמבר, 22 בדצמבר. קפה בכסלו. תקופה משתנה, פחות או יותר בטווח הזה. אגב, אתם יודעים איזה שני תאריכים לועזיים קיימים בלוח העברי, בהלכה היהודית, עד היום? הגשמים בחוץ לארץ. שזה? 60 יום אחר התקופה. שזה? לא יודע. אור לחמישי בדצמבר. ואגב, זה יצא פלא השנה, התחילה הגשמים, והמשמעות היא בחמישי בדצמבר. נכון. יצא פצצה. בחמישי בדצמבר. ומה התאריך השני? חמישי.
ג' בניסן תשמ"א, י"ד בניסן תשמ"ט. בקטע חמה? שזה מתי זה? פעם 27 שנה. שמונה, אבל מתי, באיזה תאריך? באיזה תאריך? משהו במרץ, כמו אפריל. שמונה באפריל. ששם זה נקרא 22 בצלאל, 28 באפריל, בכל אופן, 8 באפריל, ו-8 באפריל 1981, היה ג' ניסן תשמ"א. ואחרי זה היה 8 באפריל 2009, היה י"ד ניסן תשס"ט. 1927, 1953, 1981, 2009, פעם זה יהיה 2037. מה? אז כאילו יוצא שבעצם אב ותמוז, כאילו זה לדרך, כאילו זה פשוט החודש הלועזי, זהו. הוא הרביץ הברקה כזאת, פעם הרב יואל בן נון. חודש תשרי זה צפוף בחגים, נכון? שלושה חגים, ראש שנה, יום כיפורים, סוכות, שמיני עצרת. ולכולם קוראים ראש השנה. אתה יודע תנ"ך? בתורה ראש השנה קוראים לסוכות של מר וחג אסיף תקופת השנה. אז נגמר הסיבוב של העונה ומתחיל, תקופת השנה. בתפילות נקרא ראש השנה ראש שונה, וביחזקאל נקרא ראש השנה יום כיפורים. פרק מ', אשתו מתה אז, ביחזקאל. תחליט ראש השנה, אומר לא. רצו לציין את ראש השנה, אני רוצה לציין ראש השנה, לועזי בתאריכים עבריים, איך אני מציין? יש הבדל בין 10-11 ימים, נכון? לכן אני אומר, כ' בתשרי, י' בתשרי, א' בתשרי. אני רציתי לציין שלוש חגים של תחילת השנה. איך אני עושה את זה? כ', י' וא'. לפי הלועזי, כאילו... יש הבדל של 10-11 יום בין שנה לשנה, בין שנת שמש לשנת ירח, נכון? כבר שלוש שנים מעברים את החודש. אז אם אני רוצה לדעת מתי זה 1 בספטמבר, שנה חקלאית, אז אני אומר, כ' בתשרי, י' בתשרי, א' בתשרי. כל פעם עובר 11 יום אחרי זה. לא, זה כל פעם כ' בתשרי. כשאני רוצה לציין שנה לועזית בתאריכים עבריים, אני מציין אותם בשלושה תאריכים. 20, 10, 1. כל שנה זה... 11 יום. זה לא באחד, זה לא תמיד יוצא שלוש פעמים, כאילו... יכול לעשות לפעמים... כל שלוש שנים מעברים לפעמים, כל שנתיים. כן, בסדר, 19, בסדר. רגע, הרב, אז כל תאריך כאילו לועזי יוצא שלוש פעמים מתאריך עברי? כאילו, יש לו שלוש עבריות לצאת? כן, כן. אז זה לא נראה לי קבוע. לא קבוע. עוד פעם, גוח הצעת, יושב שבע. בסדר, אז עשו, כדי שייצא, עשו ב-19, עשו 7 שנים ולא זה. וגם זה, קיצר, פעם תלמדו, זה סוד ההידור, זה הכי יפה בעולם. אבל... מה זה יגיד על ההידור? גוח הצעת. תמוז ואב. דיברנו עם תשרי. כשמוסלמי, המוסלמים הולכים על רק תאריך, רק ירח, נכון? זאת אומרת שמוסלמי אומר לך שהוא בין 34 ובין 33. כזז. כל 34 שנים זה 33 שנות חמה. 33 כפול 11 זה 363. כשהוא אומר שהוא בין 68 ובין 66. כן. אתה רוצה תרגיל, אתה עושה, איך אתה יודע? שנת ההג'רה הייתה 622, נכון? אתה עושה 2013 פחות 622, צריך להגיד 1380 נגיד. אתה פותח עכשיו עיתון על סינר אליהו, כתוב שם 1486, למה? אתה עושה חלק ל-34, כי אנחנו רוצים את הלוח השיבשי הערכי. מה שאני רציתי לחדש פעם, כבר דיברנו על זה, דיברנו, למדנו פעם רשק, ככה מיון פה בישיבה, שמור את חודש האביב. צריך שתשמור שיהיה תמיד באביב, נכון? לכן, אביב זה עונת השנה. אמרתי, לא, בפסוק הזה, חודש שייך לירח, אביב שייך לשמש. תשתדל שתמיד יהיה גם חודש וגם אביב. אין חודש לשמש ואין שנה לירח. כשאני אומר חודש של שמש, זה לא חודש, זה 1 חלקי 12 של השנה. ומה זה שנת ירח? זה 12 כפול, אבל זה אין. חודש יש לירח, ועונות ושנה יש לשמש. וכשכתוב שמור את חודש האביב, תשתדל שיהיה גם חודשים וגם אביב. בסדר, יאללה, הלאה. אז אנחנו נמצאים, אז הוא הכניס אב תמוז, אני לא יודע אם הוא התכוון לזה, התמוז אב, אבל... הגיוני. זה ככה נראה, מה? כי הוא דיבר על עונות, ברגע שהוא מדבר על עונות, אז זה... בסדר.
ולא יכולים לתבט, שקצה, אין שם תגבורת, וכך בקצה אין שאלת אויב, סובת אלוקינו. לכן, שימו לב, שריפה, טוב, אמרנו שזה היה סכנות. שאלות בסכנות של שלג וקור וגלות, שם לשריפה. למאן דאמר שצום עשירי הוא יום שבא שמועה לגולה. כן, הדעה של רב שמעון. סבירה לכי יום שנודע להם הפורענות הוא עיקר. כי בו נודע ונגלה, לפיכך יום שבא שמועה לגולה הוא התחלת אבלות ודבר בפני עצמו, נגלה. זאת אומרת, כאילו אף אחד לא ידע את זה, כאילו יש מי ש... מה שאמרנו, יש מי שחוגג את זה, שאומר את זה, אתה מבין? תראה לך, אם היה שואב, אף אחד לא היה נשאר. אף אחד לא יודע. אז לא היה, אז לא היו צמיד את זה. וביום שזה הגיע להם הידיעה, אז ישר כפתאום. אז למה? כי יש מי ש... ועכשיו זה גם, יש מי שלוקח אליה ועושה מזה משהו. הלאה. אמנם, אז נשאר, היחיד נשאר צום השביעי, זה יצא לא בסדר, נכון? כן. כל סדר בו. צום דליה. אמנם צום השביעי הוא יום שירה גם בדלימה לחיקה. יש לי תמוע מאוד. כל הפרעונות הראשונים היו בזמנים היצמין השיווי. אגב, אם אחד לא מסתדר, מה זה אומר? שני יום. לא, סימן שהכל לא נכון. אם סידרת הכל, אם משהו במתמטיקה לא יוצא, ה-X מינוס 2, אז כל הנוסחה לא בסדר. ואם הוא לא יסתדר את זה, אז כל מה שהוא אמר זה לא נכון. לא עזוב את זה, דברים. איזה דוקטורט שמצאו איזה דף ששורף את הדוקטורט. ואתה צריך לעשות את זה, זה סימן שיש חוק אחר. הנוסחה לא מתקיימת. כן, מה יש לך אחר? אמנם צום השביעי הוא יום שאין רק בו גדליה בן חכם. יש לי תמוע מאוד. כל הפורענויות הראשונים היו בזמנים מעצימין השיווי דתם אשר התבהר. ואכן, הם שייכים לזמנים סוכנים. כמו השטן מקטרג בשעת סכנה. אתה מוש ותלם. אבל סילוק הצדיקים היה בחודש תשרי. דבר זה יש לך לדעת. זה דבר גדול מאוד. עכשיו, שימי לב, אני כבר רואה את הראש שלו, מה הלך בגלגלים של הראש שלו, אתה שומע? אבנים, זה, אבל שביעי הולך עם צדיקים, אוח, כאן צריך לשאול תמיד. יש פה את שם בנקל, נכון? פה מדברים על אנשים. אז רצו להוציא את זה לכל, ונראה את הכל נראה מה זה, שביעי ואנשים. בתים, אבנים, מצור, הבנו, בסדר. חורבנות, רעידת אדמה, צונאמי. זה משהו שונה, כאילו זה... אבל זה הרי צדיקים, וואו, אני הבנתי, צדיקים, שביעי, יאללה, הבנתי אותו. לכן רצו להוציא אותו, תמיד זה... אז... אבל סילוק צדיקים, אני חושב, כדאי לך לדעת. כי זה דבר גדול מאוד, כי אפרי שם סילוק המידה, סילוק צדיקים, תמיד? אגב, את כדרש כמה אומרת, ש... וזה לחדש שם, מזמור לאסף, אלוהים באו גויים מנחלתך, אמר בקידושין. שזה מזמור לאסף, קינה לאסף מבעירי. אלא ברוך השם אשר שלח המתו על עצים ואבנים. ששופך על אותו עצים ואבנים, ולא על עצים. אז אחרת היה שופך המתו על בני אדם. סילוק צדיקים, זה הרבה יותר גרוע, שופך המתו על עצים, מזמור לאסף. יש סילוק, ובין הסילוק הצדיקי. סילוק המקדש, ביטול המקדש, לזמן, אבנים, יבנה, מחר יבנה. ימית, חומש, תיבנה. אבל הצדיק מתעלם מן העולם הזה להיות עם השם יתברך. מצד אחד זה נצחי, סילוק, ומצד שני זה התעלות. ככה היה בזמן שהעולם הזה שב אל השם. עכשיו זה מתשובה. אז העולם שם מפחיתות הגוף, והשם יתברך. בזמן הזה ראוי לצדיק שמסתלק מן הגוף, השם שלו בעולם הזה ושב אל השם. אז מה זה צום גדליה? אבל מה זה צום גדליה? זה יום חג. שהצדיק שב אל השם בעצם. למה? אנחנו עצובים. זה שונה לחלוטין. זה זמן של התעלות, הוא מסתלק. אבל כשצדיק מסתלק פה, הוא עולה למטה. מי יודע וחבר מה אלוהים, אלא עולה למעלה. אז למה אנחנו צמים? מה? שיעשו הילולה כאילו, שיעשו הילולה, לא צום. באמת זה הילולה, אתה גם נראה, אבל זה... אבל צמים את זה, זה לא הילולה, לא צריך להיות שם סביבי סמכת. אותנו, זה מאיים עלינו. ולכן באמת יש כאלה זה, צדיקים שעליהם, המסורת, הילולה בלב. אגב, גם... זה כנראה גרסה של חיים וטל, וזה כולם צועקים. היה כתוב גם על רבי, גם על... הוא שואל, החתם שבא נשאר בצום חיון, מתי צום גדליה זה? יצא, איך נקרא, ל"ג בעומר. אמרו יום שמחת... יום שמחת רב שמעון בר יוחאי. היה כתוב יום שמת, עשו מזה שמחה. והיה שם זה טעות דפוס. אבל לא משנה כרגע, יש מקור לזה. כתבו עליו, אבל הוא מסנגד, נשאר בצור חיון, אתה מבין, מה זה הילולה? כמו שרבנו שמענו, יש רבי נון הילולה. מי שואל את זה? חתם סופר. חתם סופר. על ל"ג בעומר. כן, תוצא יום שמחה. אמרתי לך, בכתבים כתוב יום שמת רבי שמעון בר יוחאי. יום שחי. עשו יום שמחה, מה? יום שחי. יום שמת. זהו. אבל קיצר, אני לא הולכים עכשיו להוציא את המסורת, כי אם רצו לי זה כבר מקומות, אתה אומר, אבל רק לדעת, במקור אין הילולה. מוות. אז מסתלק.
ודווקא צדיק כזה ולשאר צדיקים, כי כבר אמרנו, כי מיתות צדיק נמשל לצוות באלוקים, כי השם מברך לבטל את כל דבר שהוא קדוש, ונצחה בית קודשם, נרגו קדוש העליון. לנו זה היה, אין צדיקים בעולם. להם שמחה, אתם הלכונים, אותנו עושה להנחות. הם שמחים, נמצאים עכשיו בחברה טובה, אבל עכשיו, סילק לנו בתים, סילק לנו קדושים, אנחנו בעצם. אז נרגו כל קדוש העליון, עם אנשי עירי קדושה, בגימל תשעי. כי כרגע זה השם מברך סילוק קדושה מן העולם באותו זמן. וכך, היה כל סילוק הקדושה בזמן הראוי לו. סילוק קדושת המקדש מן העולם, בזמן המוכן לזה. וכן נטילת הנשמה הקדושה, זה הצדיק. אז למה הוציא אותו מסדר העונות השנה? כדי לומר שזה משהו אחר. זה סילוק צדיקים, סילוק של בני אדם. זה שייך לחודש של, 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 של אלוקות. זה הטבע וזה על טבעי. כל מה שסיברנו, טבע את המוזר. כן, קשור לטבע. קשור לטבע, אבנים וזה. זה כאילו משהו טבע. זה משהו על טבעי, שייך לשבע. הרב מאוד יפה, שבמקור אמרת לך, הוא נהרג בראש שונה. רק דחו את זה, זה אני איתכם. דלה בן החיקר. לכן נטילת הנשמה הקדושה של הצדיק היה בזמן הראוי לה. מתי? שאז העולם מתעלה, אבל אותנו אנחנו סבלים. לפני שמסבלת אלוקים לסילוק הצדיק מן העולם. כי סבלת אלוקים הוא ביטול אליו של הנמצא. לכך היה זה בזמן שבמיוחד אלה מתנגד לו. בו זמן יוצאים לשיווי כמו שבאר למעלה, אבל הצדיק לא הגיע לו ביטול, רק נכה הנשמה ושבה אל השם יתברך. אמר זה אוי שבסרטים את תשובה שכל שבוע. שמה זה הטבע ופה זה היה. יש סילוק שהוא מינוס ויש סילוק שהוא פלוס. סילוק שהוא מינוס, אמרנו, זה טבע, זה שהוא מתנגד אל השיווי. אבל יש סילוק שהוא פלוס, הוא איננו פה, הוא עכשיו נאסף אל הרוח האלוקית. וזה לכן, זה לא, לכן זה לא באותו מקום. זה סילוק, אבל יש בו עילוי. אני הקטן, המאוס והמסכן, תרצתי ככה את הקושיה הידועה. למה אברהם אבינו לא התפלל על בנו שהולך לעקדה? על סדום הוא צועק, השבת כל הארץ לעשה משפט. גם פה, הבטחת לבן, השבת כל הארץ לעשה משפט. מה חטא? מה עשה? המון תירוצים של זה, נגיד, הרב דסלר אומר ששם היה לו נגיעה. אחד, מה, אולי בגלל שיש לו נגיעה לבן, מה? בסדום אין לו נגיעה. אבל יש לו נגיעה. אני חושב אחרת. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך אל ארץ המוריה ועלה הוא לעולה. הוא שומע, הוא לא שומע איזה עונש באוזניים שלו, הוא שומע, אני רוצה אותו לעלות, להתעלות. זה שקשה לי וזה בן שלי וזה, אבל הוא לא יכול להגיד אני לא רוצה את הפרס הזה. אני הולך לתת לך פרס, אני מבין זה גדול, אבל קשה לי. יכול להיות שעבר קשה, אבל הוא מבין. כשהקדוש ברוך הוא הולך להעניש, אז הוא צועק, השומע את כל הצבא, אבל הוא לא הולך להעניש. חוץ, יש פרשן אחד שאומר זה עונש, על זה שהוא עשה עם הסכם עם פלישתים. מדרש שמואל, אבל רובם אומרים, לעלות, השם צדיק יבחן. אבל אני אומר, עלה הוא לעולה, אני רוצה אותו לעולה, אני רוצה לי עכשיו קרובה יתרה, שאתה עלה, זה משהו אחר, אני לא יכול להגיד לא רוצה. אני אביא אותך למדרגה, שאתה תוכל לעשות את זה. לכן הוא לא מתלונן, כי הוא, זה פרס בשבילו. זה שהוא כרגע לא רוצה את הפרס הזה, זה מה, כמו ילד קטן, תן לך אבא אומר לילד קטן, נותן לך מיליון דולר, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, נותן לך מיליון דולר. אז אני מבין, זה משהו גדול, אני רואה עכשיו אומר, אני לא יכול להגיד שאני לא רוצה את הפרס הזה. לכן הוא לא התלונן, כי הוא הבין שזה מתנה. היו לא ראוי, אז הוא נתת עולה, שהוא באמת מבין, אתה יודע, אני כאילו אלוקים אותך. בכל אופן, זה אותו דבר. ישנו איזה סילוק, ישנו איזה עלייה, שנלקח אבל זה עילוי. והנה טוב מאוד טוב מוות יש. גם זה, ולכן השביעה, הוא לא שייך לסדר הזה של, של החוסר, של ההתנגדות, הפוך, של העלייה, של העילוי, של הסר סמי תשובה, הוא שייך לבית אלוקינו. את מי לוקחים אז? אנשים גדולים, שהם ראויים למעלה הזאת, לאסף למעלה. נכון, שלמדת בבית המנהל, יש עצמות, יש חוסר. קצת צדיקים לחפר. אבל הצדיק לא הגיע לו ביטול, כי נקחה נשמה ממנו. אפילו לא זה. נלקח לנשמה, אתה מבין? אליהו, משה. דבר זה לא יישב בסרטים, מה שהכל שר. כי הנשמה חוזרת שבה, שבה, שבה. היא מתקדשת בחידות הגוף החומרי. היא לא... זה כמו שהירח, השמש זורחת, הירח נעלם. הוא לא מת. אלא נשאב לרוח אלינה. כסדר תשובה, הם מוכנים שיתקדש האדם עם פחיתות הגוף. להיות קדוש בדבר זה אמת, אין ספק בו. לכן דווקא הצדיק שהסילקו מן העולם כדי לסלק קדושה מעולם החומרי, היה בזמן הזה. אין זמן מיוחד לסלק קדושה, רק הסדר זה מתשובה. שבאותו זמן הכל שם פחיתות הגוף החומרי. כמו שבאי רבין הדברים הגדולים האלו, שלמדנו פעם אצל רב אוזיק על חיים, מורי ורבי לאמונה, הוא הסביר זה, כתוב שקוראים את זה בסרט, קוראים את זה ביום כיפור. לכם לא תשנה רואה, לומר לך שכמו שתשובה מחפרת, כך מיתת צדיקים מחפרת. הוא אומר, איך מחפרת? כשהקדוש ברוך הוא לוקח את ה... זה נמצא גם במשך חוכמה. כשהקדוש ברוך הוא לוקח את הצדיקים, אז מה קורה איתנו?
אנחנו צריכים למלא את מקומם. כמו שאבא הולך, אז הבן הבכור עכשיו נהיה במקומו. ואז גם דנים אותנו כמו צדיקים, הנה אנחנו, אני נכנסים במקומו, והחיות, ולוקחים את הכל הזה. לכן, כשהוא רואה שאתה לא זז, לוקחים את זה למעלה, ואז פתאום אתה נכנס, וזה מחפר ואתה באמת. עוד דבר כשם כתוב. כתוב שאליהו אמר, האלמנה הצרפתית מצרפת אמרה לאליהו, מדוע באת אליי להזכיר אבוני? כל עד שלא היית פה, אני הייתי הכי צדקת בכפר. עכשיו, כשאתה באת, אני רשאית. זאת אומרת, מתברר, כשלוקחים את הצדיק, אז הבינוני נחשב עכשיו צדיק, כי אחלה באים, נכון? מקום שאנשים משתדל להיות איש. כאילו שהצדיק נלקח, אז העולם מרגיש... ואז הוא הצדיק, אז א', העולם מחשיב אותו, וגם באמת דנים אותו כמו צדיק. באמת הוא, אמרת כאן, זה גם אתה נכנס עכשיו לטרנס אחר, לכן גם פה, בסדר, זה מתשובה לוקחים, יאללה, אתה תחזור בתשובה. הלאה. ודווקא ביום ג' תשרי, דבר בארנו. כי השלישי, עכשיו ג' תשרי, השלישי מיוחד לקדושה. קיצר, שלישי לשביעי, אתה מבין? משהו. 7 ו-3. בפרט הצדיק, וישר כי השלושה, אם הם שווה, הוא האמצע, זה שווה, נכון? 1, 2, אמרנו, 1 זה רוחני, 2 זה הקצוות, השלישי זה האמצע שהוא מחבר שתי הקצוות. כמו שיבוא הכדור השלישי אחר, זה שוב השינוי. זה מדרגת צדיק והישר. לכן נתקדת ביום שלישי, הכל, כן, ברוך השם שלנו, תורה משולש, תם משולש. התורה ניתה משולש, משולש, כי היא מחברת בין אינסוף לסוף. זה החיבור הכי גדול. אמנם שבאמת שפת אלוקינו, למה שרפת לומר שלוקם מצדיקים, שפת בית אלוקינו. אז זה ידוע, כי אם נמלא בית אלוקים שהוא קדוש, הצדיק משום בקדושה, הרי כי האדם הצדיק שהוא קדוש נבדל בנבוב, הוא בית המידה שהוא קדוש, הנה לך, שכולם בסילות מצדיקים, בסילות אלוקים. כי שניהם קדושים נבדלים מן הגוף לגמרי, זה מבואר מבין. ואמרו זה למעלה, בין דעת הרבקים ובין דעת רשב"א, כל אחד היה בזמן מיוחד לו. עכשיו הבנו. אחד דיבר על המצור ועל החורבן הפיזי, כי מה שהיום שמוע שבת שמוע בחודש, כי חודש לא מוכן להיות מתנגד דבר שהוא קדוש. והוא כסדר, אחרי שחד את המדינה של חודש שישי, מה שמו חודש עשירי מרחוק, כמו שרחוק הוא חודש עשירי מחודש הרביעי, מחודש חמישי, מדבר לך שלא החורבן מקרה דברים. עכשיו הוא מחבר את הכל. זה ההלכה והאגדה. בהלכה אתה צריך להכריע, תחליט, בית שמה בתילב. והאגדה, אתה יכול לסבור את כולם, כן? יד, יש תפילה חפירית של ראש חודש. גם זה וגם זה וגם זה וגם, הכל יכול להיות. עכשיו אני אחבר לך את זה. באמת, היה י' בטבת לפניכם. והיה ה' בטבת אחרי זה, נכון? וזה לא סתירה. כי אמרתי, כמו שאמרנו, ה' בטבת גילה, עכשיו לכן קראו הזמן הכי מאוחר. זה הזמן הכי מוקדם, זה הזמן הכי מאוחר. ולכן צום העשירי הוא הראשון וגם האחרון. עכשיו מחברים את זה, ככה זה הולך. צום העשירי, וצום הרביעי, וצום החמישי, וצום השביעי, וצום העשירי. אלא מה, כמובן, האם צמים את 4 צומות האלה, 4 צומות האלה, אבל שניהם ראויים לחיסרון. אותי עכשיו לא מעניין איזה יום צמים, אלא איזה יום מוכן לדבר הזה. אז זה ההתחלה של ההתנגדות הזה, אבל זה השיא הכי גדול. היום שמוע אמרנו שעכשיו אני יודע לצמים, ואני נכמת בהתחלה בבואות שלי, שאז גם התברר שבאמת אני כבר יודע לזה. אז זה, לכן זה סגר את המעגל. זה ההתחלה וזה הסוף. באמצע קרה כל החורבנות, ועכשיו הכל מתנגד. ברצף הזה, מה הכי מתנגד אמרנו? מה הכי מתנגד? מה הכי מתנגד? שביעי, נכון? זה הסילוק הזה. לפי איך שהוא רומז פה, זה השיא השיאים של החורבן, אז כשאנחנו אבלים על כל הדברים האלה כולם, בני אדם, קולטים את הכל הזה, לכן זה החור הכי גדול. לכן זה שוב החמישי לזה. זה הבור הכי גדול שיש בני אדם, שמבינים, ואז אתה עצוב. הוא כותב הרב קוק, כתוב על המשיח בן יוסף, כתוב, ויבכו עליו כהספד, ואחרי זה וימירו עליו כמר על הבחור. הוא אומר, מה ההבדל בין הספד למרירות? כשאתה בוכה, וכשקורא מתום אותה לפניו, אתה בוכה עצוב, רגש. אתה לא יודע למה, נלקח, יקר לך מכל, אתה יודע. כשאתה עכשיו חושב, המרירות זה ביחד עם עיבוד שכלי. אתה מבין את החוסר, אתה מבין, אין לזה עכשיו תמורה, אין לזה זה. זה הרבה יותר עצוב, זה כבר, זה לימוד לקח, אבל אתה עכשיו אז קולט באופן עמוק כמה חסר. רק אחרי שנמצאים בגולה ואין מקדש ואין כלום, ויושבים בגולה ומבינים את זה, בגולה אתה קולט את החוסר עכשיו של כל מה שהיה. ולכן זה היום הכי עמוק, הכי חמור. כי אז לומדים את הדבר הזה בעומק. אז מה מספר את סיפור כזה? שישבו מת רבי, בחו עליו. יום אחד הם התכנסו שם לברך בנועם וברכות. רצו לברך ברכת המזון, ולא יודעים מי מזמן, ממה, איך מתכנסים.
אין רבי עכשיו הזכרות קריאה, עכשיו מביא שם את חיסרון שלו. אחרי ש... רשת מתראה, עכשיו עוד פעם קורה קריאה קשתה. פתאום צריך את זה. שמגלה את החיסרון האמיתי. ברוך השם זכיתי לאבא, כן? בן 90, 30 שנה, 60 שנה ביחד איתו. אבל אתה היית רגיל, כל דבר שיש לך איזה קושי, אתה זה. אתה פתאום מראים אותה בשנה הראשונה, מחזיק את הטלפון, רוצה להגיד אבא. אין אבא, פתאום אתה קולט. פתאום מבין, אתה... נחתך, למרות שאני מבוגר, וזה קיצר, אין דיבוי. אבא, זה נכון הקיצר. אז קוראים עוד קריאה, זה יחד עם השכל. הבכי הוא בכי, הוא עצור, הוא כבד, אבל הוא זמני, הוא איננו, אבל זה, ברגע שאתה קולט את זה, זה מה שקורה. כאן אלה הבכיות והקריאות והנפילות שהיו. ופתאום, כשבא לגולה, אתה קולט את הכל, אתה מבין את כל מקבלות. אז אתה מבין את החיסרון הזה, ולכן מחבר את הכל. זה היה ההתחלה. עוד אף אחד לא ביש, וזה היה הסוף. ולכן עשינו יום שמעת יום. עכשיו נבין למה כל כך בעצם היום הזה, למה צריך ביום שישי, כי צריך עצם היום הזה, כמו ביום כיפור, צמים עד שבת. טוב, הייתי בחתונה. אחד בחורים שלנו החשובים. מישהו פה...